מתחת לרדאר התקשורתי שעוסק בסוריה ועמנואל רוזן, הממשלה ממשיכה להילחם נגד האזרחים הבדואים בנגב. במקום לקדם פתרונות דיור, תשתיות, ביוב וחינוך, התכנסה ביום שני ועדת השרים לענייני חקיקה לאשר את הצעת החוק להסדרת ההתיישבות הבדואית בנגב, הידועה כמתווה פראוור בגין. במהלך ישיבת השרים, הפגינו כ-100 בדואים ופעילים נגד התוכנית ונגד מדיניות ממשלות ישראל ביחס לבדואים. יש גבול לנישול, פראוור, הוא פסול! יש גבול לנישול, פראוור, הוא פסול! זאת זכותנו וזה מוטל עלינו מבחינה היסטורית, שאנחנו לא מתנתקים מהקרקע, מהאדמה, מהמולדת, מהמורשת, מהשפה, מהזהות. היום בשביל פיתוח הנגב הם מפתחים בשביל הסקטור היהודי, ואנחנו שמים אותנו בסגר כזה, בניתוק כזה, בשביל להכניע אותנו. בנגב יש כ-35 יישובים בדואים בכפרים בלתי מוכרים. במקביל קיימים 115 יישובים כפריים יהודיים ועוד כ-60 חוות בודדים. כולם מוכרים על ידי המדינה. הם רוצים לבנות חוות בודדים, קיבוץ, מושב, עיר, כמו חוות בה, אז נותנים להם בכיף, יאללה, נסדר לכם. אבל אם זה בדואים, אז מקשים עליהם. רק מתי שהאזרחים הם לא יהודים, אז עושים פתאום אתם מתפשטים. צפיפות אוכלוסין בקרב הכפרים הבלתי מוכרים בנגב, אחרי שנניח אישרנו להם את כל התביעות שלהם על הקרקעות, זה עדיין יותר מפי 6 יותר צפוף שם, מאשר במועצה הסמוכה בני שמעון, מועצה של יישובים חקלאים יהודים. אז באמת, בחיית רבק, מי משתלט על הנגב? די להריסת בתים, אנשים לפני שטחים! התוכנית בעצם היא אלטרנטיבה לכל התוכניות שהמדינה מכינה. היא אלטרנטיבה במובן הזה שהיא מראה איך אפשר להכיר בכפרים, איך אפשר להכיר בכפרים במקומם, ואיך אפשר להכיר בקרקעות של הבדואים. ובעצם הטענה המרכזית שזה עומד, לא עומד בסתירה לתכנון הישראלי המקובל. הגיע הזמן שמדינת ישראל תפסיק את המלחמה שלה נגד האזרחים הבדואים. בסופו של יום, ועדת השרים אישרה את תוכנית פראוור. תוך 45 ימים תוגש הצעת חוק לאישור הכנסת, כל זאת בכפוף לתקצוב 250 תקנים למשרד הפנים למימוש התוכנית, קרי לפינוי הבדואים והחלוסם מחדש. המאבק בתוכנית, אם כן, טרם הוכרע והוא עובר לזירה הפרלמנטרית.